הנה, יש פה עוד אנשים הלאה, בדרך. שמצטרפים, וכיף, ובוקר טוב, ויאללה, אנחנו מתחילים. אז מה אנחנו באנו לדבר היום בבוקר? על ליווי עסקי להצלחה בדרך שלך, והפעם לא מה עושים, אלא איך עושים. זאת אומרת, אם אתם רוצים עוד הרצאה על עוד להשאיר את האנשים, אם אתם רוצים עוד הרצאה על בידול ואז קהל יעד ואז תוכנית פעולה ואז איך בונים תוכנית עסקית וכל הדבר הזה, זה לא היום. היום אנחנו מתייחסים לדברים מזווית אחרת לגמרי, ממש על כל האינטראקציה הזאת שבין הלקוח ליועץ העסקי, עם מה הלקוח צריך להגיע, מה כדאי לקבל מהיועץ העסקי, איזה ייעוץ עסקי אני רוצה. אז זה הגישה שלי, כן? כל אחד יעשה מה שטוב לו ויקח איזה ייעוץ עסקי שבא לו, בואו נשים את זה פה על השולחן. אבל איזה ייעוץ עסקי אני מאמינה בו, והייתי רוצה שתקבלו. בסדר? זה אה, הרעיון של המצגת הזאתי. אז נעים להכיר, מי שלא מכיר, נוגה דיינור, הבחורה, הילדה אפילו שרצתה להזיז את הבנק, אז זה הבנק הבינלאומי, פה, זה הבניין שעבדתי בו 20 שנה, ועשיתי שם אין סוף תפקידים, באמת ניהול של קווי לקוחות, אני בדרך כלל לא מספרת את זה, אבל היום זה ככה מתכתב, פיתוח של תהליכים בייעוץ השקעות, זאת אומרת מיועצת השקעות לכל האכיפה המנהלתית של כל יועצי השקעות בבנק, ניהול של פרויקטים מאוד מאוד גדולים, אנליזה דאטה, פיתוח עסקי לחדרי מסחר, לייעוץ הפנסיוני, כאילו ממש, ואסטרטגיה תאגידית, זה היה הדובדבן של הקצפת, זה היה חלום שהתגשם, ונלחמתי, השגתי, עשיתי וברחתי. אז לצאת לעצמאות לקח לי שנים, ובאמת, עוד פעם, בדרך כלל אני לא משתפת הרבה סיפורים עליי, כי אני חושבת שזה הרבה פחות מעניין, אנחנו באנו לדבר עליכם, אבל זה מאוד מאוד מתכתב. העניין הזה שצריך לשנות דפוסי חשיבה משכיר לעצמאי, שצריך לגדול כל הזמן, גם עצמאי שהוא 20 שנה עצמאי, זה לא משנה, צריך כל הזמן לגדול לצעד הבא שלו, צריך כל הזמן להתמודד עם פחדים חדשים, כל הזמן להעז לחלום את החלום הבא, ותמיד את הקומה הבאה, next level כזה, צריך כל הזמן להשיל את האור שלנו כמו נחש, לשנות את הדפוסי חשיבה, את האמונות. אני מספרת תמיד שאת האופי שלי אני לקחתי, הורדתי בשירותים וביי, השתניתי מכף רגל ועד ראש, אין שום דבר שדומה למי שאני ומי שהייתי, ואני פה להגיד לכם שהכל אפשרי, הכל אפשרי, לא משנה אם אתם רוצים להגיע ל10,000 שקל, רוצים להגיע ל50,000 שקל, רוצים להגיע ל100,000 שקל, זה מה שצריך לעשות, לחלום, להתמודד עם פחדים, לשנות אמונות, סיפורים ואופן ולהתקדם, בסדר? כל פעם מחדש. אז שיווק אותנטי שממגנט לקוחות זה בערך מה שאני עושה היום, זה הרבה יותר מזה. אמרתי לכם, בכלל לא באתי מעולמות של שיווק, באתי מכל התהליכים העסקיים הגדולים, הפיתוח העסקי לבנק, לא יודעת אם יש משהו יותר גדול מזה, למעט גופים בינלאומיים גדולים. ומהצד השני התמודדתי עם המון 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 תהליכים מנטליים שהייתי צריכה בעצמי לעבור כדי להפוך להיות יועצת עסקית, כדי לעשות הרבה דברים בחיים. אז איך אני אומרת, בכלל לא באתי מעולם של השיווק, אבל השיווק מבחינתי, איך שאני רואה את זה, זה בסך הכל הגשר ביני לבין המיוחדות שלי, הבידול שלי, האישיות שלי, בסדר? לבין הלקוח שלי, מה שהוא צריך, בסדר? שיווק סך הכל הגשר. אז אני אומרת, הנה, לא המשווקת הכי טובה בעיר, לא הטכנולוגית הכי מתקדמת, עושה, מתקדמת, גודלת לתוך זה לא כל פעם לקומה הבאה, ומעזה זורק את עצמי למים, אני אומרת שאני זורק את עצמי מהצוק, ומצנח בדרך, אוספת אותו איפשהו, באיזשהו קומה. פעם אגב כשהייתי עובדת באסטרטגיה, אז זה היה חתיכת אתגר, שם הבנתי שפשוט צריך ללמוד ללכת על עננים, זה היה המשפט שתמיד היה איתי, ללכת על עננים זה אומר שאתה מרים את הרגל ואין לך שום מושג איפה הצעד הבא שלך, כי כל המציאות משתנה תוך כדי שאתה הרגל שלך באוויר, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות כבעלי עסקים, וזה מה שאני באמת דוחפת, מקדמת, באמת מעודדת את העסקים שאני מלווה. אז ליווי עסקי להצלחה בדרך שלך,
ממש ממש חשוב לי שזה יהיה בדרך שלכם. אנחנו נדבר על זה פה שמבחינתי אין שיטה אחת, אין תבנית אחת. כל מה שאני עושה זה להוציא אנשים מתבניות, להוציא אנשים משיטות, לחבר אותם לעצמם, ואנחנו פשוט נראה כל מיני זוויות של הדברים ואיך עושים את זה. אז חוסן מנטלי בעסקים זה בעצם מה שהלקוח צריך לעבוד על זה כל הזמן. מה חשוב שתקבלו בייעוץ העסקי זה איך היועץ העסקי מעלה את כל מה שאתם הבאתם כבר למגרש, כי זה העסק שלכם וזה האחריות שלכם להביא את הדברים למגרש כמו שצריך. הייעוץ העסקי צריך להעלות את זה קומה, ושיווק אותנטי שמגנת לקוחות, ככה הבאתי לכם כל מיני דוגמאות מהקליניקה, אבל אם תרצו אנחנו נכבה את המצלמה, כאילו את ההקלטה, ובכיף תביאו דברים מהעסק שלכם. אז חוסן מנטלי בעסקים, או שיש לכם את זה או שלומדים ביחד. בגדול באמת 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 זה באחריות שלכם, זאת אומרת זה חשוב שתעבדו על זה, חשוב שאתם תביאו את זה, תלמדו את זה, תתנהלו עם זה. אז הדבר הראשון, רשמתי חיבור פנימי. באמת, אם יש משהו אחד, נושא אחד שחוזר בכל המצגת הזאת, דבר אחד שתיקחו, זה החיבור הפנימי לעצמכם. כל המשווקים, סליחה, יועצים, פסיכולוגים, לא יודעת, you name it, מושכים אותנו אליהם, לשיטות שלהם, לדרכים שלהם. אני בסך הכל רוצה שתעזרו בכולם ותשמרו על הסנטר שלכם. בסדר? זה נורא נורא חשוב בשביל להצליח לקדם עסק כמו שאנחנו רוצים שיהיה לנו, ושהוא יהיה מיוחד ורק שלנו. אז מצד אחד, חיבור פנימי זה לדעת מי אתה, להתעקש על זה, לעמוד על זה, מה היכולות שלך, מה הכישורים שלך, מה התשוקות שלך, אמונות, אוטומטים, דברים שהם רק שלך. מצד שני, זה להסכים ולהעז כל הזמן לגדול לתוך זה, להשיל, אמרתי, את האור שלנו, לשנות אופי, לשנות אמונות, לשנות התנהגויות, וזה בכלל לא קשור משכיר לעצמאי. גם בן אדם שיש לו עסק של קליניקה של 15,000 שקל בחודש ועכשיו רוצה לעבור ל100,000 שקל בחודש ואחר כך רוצה לעבור להיות עסק עם 3 עובדים, כל הזמן צריך לשנות את ההתנהגויות שלו, וכמה פעמים? כמה שצריך, כמה שאנחנו רוצים קדימה, אז זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אז מצד אחד חיבור פנימי, ומצד שני התפתחות וצמיחה. נוגה, אפשר לשאול? כן, תחזרי שנייה אחורה אם אפשר. כן. כתב מצד שני להחליף אופי, אני לא יודע בדיוק מה הכוונה, אבל להחליף אמונות, התנהגויות. אדם שסתם לצורך העניין, האמת היא נר לרגליו, השקיפות והחלקים האלה הם חלק מהזה. בעסקים לפעמים אתה עושה דברים אחרים. גם כזה לא, את לא, אני אומרת לא לו, אמרתי להחליף את תשנה את הערכים. האמונות שלך? אם יש לך ערכים טובים, יש לך בסיסים טובים, זה לא מה שאתה מחליף, אבל אתה מחליף את מה שאתה חושב על עצמך, את מה שאתה חושב שאתה מסוגל, את מי אתה בכלל מדמיין שאתה יכול להיות. אם היית עכשיו קם ב8 כל יום, עכשיו אתה צריך לקום ב6 כזה, אתה מחליף את ההתנהגויות שלך. אתה לפני זה לא ניהלת עובדים, פתאום אתה צריך לנהל עובדים, אז אתה משנה את מי שאתה וגדל כל הזמן אופי לקומה אולי הבאה. כן, אבל אמונות אני קצת פחות מתחבר. טוב, בסדר? אמונות? אתה יודע כמה אני משנה אמונות על אנשים, מה שהם מאמינים על עצמם? כן, זה לא אמונות, זה בסדר, יכולות בסדר, זה מה וכישורים. שאני טוב, מאמינה שאני אוקיי. יכולה לעשות, בסדר? מה שאני חושבת שאני לקום מסוגלת. בשש, מי שיש לו בעיה עם זה. אוקיי, בסדר. סבבה. הדבר הבא שאני רוצה באמת שתיקחו, זה שעצמאי שואל אף אחד שום דבר, בסדר? לא לחכות לאישורים, לא לחכות להסמכות, לא לחכות שאתם תכתבו, נגיד הרבה פעמים לקוחות שולחות לי פוסט שאני אאשר, לא שולחות איזה מוצר, אמרת להם בחיים, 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 אני לא אעצור אתכם. זאת אומרת, תרוצו, אני ארוץ יחד איתכם. מגיעים אליי אנשים שמנסים לשכנע, גם אני הייתי בסיטואציה הזאת, שמנסה לשכנע את העולם שאני יכולה, שאני מסוגלת, לא לנסות לשכנע, סתום את הפה, לקום ולהיות, בסדר? עצמאי, שואל אף אחד, שום דבר. לפעמים זה מצריך ממך להתעלם ממה שאנשים חושבים עליך, זה שיחה שהייתה לי השבוע עם מישהי,
פשוט לקום ולעשות, ולא, לא, עוד פעם, אני חוזרת לזה, לא לשכנע, ולפעמים זה מצריך ממך להתעלם ממה שהמציאות מראה לך. זאת אומרת, העסק ריק, היו פה תקופות, אנחנו עברנו עכשיו לשנתיים מאוד מאוד מאתגרות, התחיל מאינפלציה של 2023, ואחרי זה מלחמה מטורפת. יש תקופות שהמציאות ככה מכה בפרצוף, העסק בירידה. השבוע דיברה איתי מישהי אתמול, היא אומרת לי חודש וחצי אין לידים, היומן מתרוקן לי, החשבון בנק צועק לי. זה שזה המציאות לא יכול לשכנע אותי שאני מילימטר פחות ממה שאני חושבת שאני מסוגלת, בסדר? אז לפעמים אנחנו צריכים להתעלם ממה שהמציאות מראה. אנחנו מדברים פה על כל מה שפה קשור, זה החוסן המנטלי של איך בכלל היזם צריך לבוא עם העסק שלו לעולם. אז הוא צריך לסמוך ולהאמין שהכל אפשרי גם עבורו. אוקיי? כשאתה יוצאים לדרך, אז יש כאלה שיגידו, כן, אבל אני לא באתי מבית עשיר, כן, אבל ההורים שלי היו שכירים ולא עצמאים, כן, אבל הגיל, אני כבר בת 50, אז מה, אני עכשיו אתחיל לחלום על שינוי תעסוקתי, כן, אבל אין לי כסף להשקיע, התשובה היא כן. כן, אופטימיות של מטומטמים, כאילו, קחו את הזה של הסוסים שרואים רק קדימה, וכן, אפשר להצליח מבחינתי, יכול לבוא אליי מישהו בן 50, ויכול להגיד, אני רוצה להיות ראש הממשלה. אם זה מה שהוא באמת רוצה, והוא יעשה את הדרך, הוא יהיה, אני לא יודעת אם ראש הממשלה, אבל הוא יתקדם 17 צעדים מאיפה שהוא היום, אז זה ככה אופטימיות של מטומטמים. לפתוח באמצע המלחמה עסקים, לא עסקים של שירות שאין להם הוצאות, מסעדות, מכוני כושר, ויש אנשים שאז קמו ועשו את זה, אז באמת אני חושבת שחייבת להיות להם אופטימיות של מטומטמים ולעשות את זה. לקבל את הדרך שלך בתוך התוכנית הקוסמית הגדולה אומר שאני לא מסתכלת הצידה, לא מסתכלת על יועצים עסקיים אחרים, אתם לא מסתכלים על אחרים בתחום שלכם, כל אחד מבין שיש עולם שלם בחוץ ומקבל את הדרך שלו, מקבל את מה שניתן לו, כל מה שהגיע אליו, כל מה שהפך אותו להיות מישהו, הוא פשוט רץ עם זה. לא, כשאנחנו מסתכלים בחוץ, קודם כל אנחנו מאבדים את הסנטר שלנו, אנחנו מנסים לעשות כמו אחרים, שזה דופק את ההתקדמות שלנו מבחינתי, וגם זה איפשהו לוחץ לנו על הפחדים, על האגו, אז לא, לא להסתכל בחוץ, להגיד תודה על הדרך שלך. דיברה איתי מישהי השבוע, אמרת לי 8 שנים אני כבר רצה על העסק הזה, זה לא מגיע לאן שאני רוצה שהוא יגיע, זאתי הייתה איתי בקורס מלפני 10 שנים ותראי איפה היא היום, וזה לא מעניין, לא מעניין, לא מעניין, לא מעניין, לא תורם בכלום לחוסן הרגשי נפשי שלך כבעל עסק להסתכל בחוץ. בסדר? זה הדרך שלי, מפה מתקדמים. אפס אגו. כל אחד יעשה מה שטוב לו, זה הדרך שלי, בסדר? אין לי אגו. אין פאסון, זה לא חלק ממה שאני באה איתו. אני באה מהשטח. אז זה מה שאני מלמדת את בעלי העסקים שאני מלווה לעשות. וזה קרה פעם אחת, הייתה לי לקוחה שהיא הייתה קשה. בסדר, היא הייתה מבוגרת, היא הייתה רוסיה, שרופה עליה, אבל היא הייתה נורא נורא קשה עם עצמה, עם הלקוחות שלה, ופעם אחת שאלתי אותה, כמה את אוהבת את הלקוח שלך לפני שהוא לקוח שלך? היא אומרת לי, מה זאת אומרת? לא אוהבת. ולקח שנים שהיא הבינה, כאילו היה תהליך ליווי מאוד מאוד ארוך ומורכב ומרגש ומעניין, ובאמת עם הזמן אתם ראיתם את השינוי של התפיסה שלה, שהיא מבינה שלקוחות אנחנו מפתחים שנים לפני שהם נהיים הלקוחות שלנו. אנחנו באים אור ואהבה, מפיצים בעולם את התדר שלנו, מי שטוב לו שיבוא ומי שלא טוב לו שילך, אבל אני לא באה ממקום שאני באה למכור לך. בנק, אתם יודעים מתי בנק מגייס את הלקוחות הכי עשירים שלו? בגיל 16, אוקיי? שנים קדימה, תקשורת עם לקוחות, אמרתי, זה לא הרצאה
על מה לעשות, אז לא, אין פה את הנושאים של הניהול לקוחות ותקשורת עם לקוחות ושימור, ובאמת אתמול שלחתי 30 שבוע טוב. למה? ככה. לאנשים שחלק לקוחות שלי, חלק לא לקוחות שלי. לא יודעת, למה? ככה. בסדר? לאהוב את הלקוח שלך שנים לפני שהוא לקוח שלך. מקסימום הוא לא יהיה לקוח שלך, הוא ימליץ עליך, הוא יזכור אותך, אתה תשמר בתודעה שלו. בתגובות ברשתות, בפולו-אפים למתעניינים, בתהליך העבודה מול הלקוחות, אם אני באה בלי אגו, אני מבינה שכלום לא נגדי. יש מלא פעמים שמדברים איתי בעלי עסקים, מה, אבל אני רושמת פוסטים ולא ענו לי ולא עשו לי לייקים ולא עשיתי זה ולא עשיתי זה. So what? את אחראית על מה שאת אחראית, אוקיי? ואם אני באה עם אפס אגו, מפיצה אור ואהבה, אני עושה את מה שמוטל עליי, ומוטל עליי ובאחריות שלי לפרסם, לענות, להגיב יפה, מה שהם יעשו אני לא יודעת, אבל כלום, כלום לא נגדי. אני לא מרכז העולם של האנשים שעשו לי או לא עשו לי לייק. אני לא צריכה להיפגע. אנשים לא מפרסמים, לא מפרסמים אירועים, לא מפרסמים הדרכות, לא מפרסמים סדנאות, מהחשש שלא יבואו. האפקט הזה של, נו, הקיץ של אביה. מלא פוגשת את זה, מלא פוגשת את זה, ש, שמתוך אגו, מתוך פחד להיפגע, אז בעצם לא מייצרים פעולות מקדמות לעסק שלהם. ואם אני מבינה שאני לא מרכז העולם, ואם לא ענו לי, או לא באו לסדנה שלי, או עכשיו היו פה שני אנשים בסך הכל, ואני לא נפגעת מזה, זה לא מפריע לי להמשיך לעשות את האירוע הבא, ואת ההדרכה הבאה, ואת הסדנה הבאה, בסדר? זה עוזר לי להיות בפוקוס של העשייה. כשאני חושבת אני לא מרכז העולם בפוסטים ופליירים באתר, בפיצוח המוצר, תמיד תצאו מעצמכם ותעבירו את הזווית ראייה לצד של הלקוח. אוקיי? יש פעמים שאני מלמדת את הבעלי העסקים שלי שכדי שהלקוח שלהם יסכים לקבל מהם שירות, הוא צריך להודות שהוא נכשל. זאת אומרת, הרבה מעבר לזה שהוא צריך להוציא את הכסף ולהגיד ולבחור בכם, הוא צריך להודות שהוא נכשל. וכשאני מבינה את הלקוח שלי ואני מדברת את הצורך שלו, את התועלת שלו, גם בפוסטים שלי, גם בפליירים, גם באתר שלי כשאני עושה הצגה עצמית, גם כשאני מפתחת מוצרים, אז אני חושבת על מה הוא צריך ממני, בסדר? זה ממש מקום שאני לא באגו, אני איתו ולא איתי, וזה עוזר לי לפתח את הדברים הבאים ולהיות הרבה יותר נעימה לצד השני. אני בסוף רוצה לא להיות בשיווק כזה של רק היום, הכל בשקל, ובואו תקנו 2 במחיר אחד. אני לא רוצה. אני רוצה להיות מחוברת ללקוח שלי כדי שהוא יבין שהוא צריך אותי ושהוא יגיד לי, נוגה, אני רוצה שתעזרי לי, בסדר? אני רוצה למגנט אותו, אז אני באה עם אפס אגו ומבינה שאני לא מרכז העולם ושאני פה בשבילו. בטבע מה שלא צומח נובל. תקשיבו, היה לנו 1.5 שנתיים, מזעזעות, באמת, אין לי מילים, אין לי מילים. אני בתקווה, אמרנו אופטימיות של מטומטמים, 2025, העולם משתנה, הכל יהיה פה ורוד, נעשה קסמים, אבל גם אם לא, וגם אם לא, אני לא זוכרת שנה אחת שבעלי עסקים, לא יודעת מה, 2019, 2020, עוד לפני הקורונה, אמרו הכל תותים, החיים דבש, אנחנו עובדים, כיף לנו וטוב לנו. לא, החיים מאתגרים, זה מה יש. אנחנו צריכים לקחת אחריות ולפעול בכל מציאות, ובתוך אי ודאות, כמו שאמרנו קודם, ללכת על עננים, אנחנו צריכים לפעול. זה באחריות שלנו, מה שלא צומח נובל, אני צריכה לייצר תנועה, אני בשנה הכי מזעזעת שיש, עקבה 10 אירועים, ומקסימום 7 לא התקיימו, לא נורא, אמרנו אפס אגו, נכון? זה לא נגדי, אז יש לי את האמביציה לנסות לעשות. חוץ מזה שאני צריכה לייצר תנועה, הרבה פעמים אומרים לי, אבל כתבתי פוסטים, פוסטים זה לא עבודה, פוסטים זה השלב הראשוני, אחרי הפוסטים אנחנו צריכים לקרב את הלקוחות, להביא אותם
אלינו, בין אם זה לקהילה, לדיבור, מקום כאילו שהנה הרצאה כמו עכשיו, מקום שהם הרבה יותר קרובים אליי, והדבר הבא, אני צריכה להראות כל הזמן לעולם שיש פעילויות, שהעסק שלי חי. אז בטבע מה שלא צומח נובל, תראו, תשדרו שיש תנועה, זה פשוט גורם לאנשים לבוא להיות חלק מהדבר הזה. ואם חלילה היומן ריק להגביר, הכל בעיניים שלך, בסוף זה שלנו, כאילו אנחנו נשווק X, נקבל תוצאות Y, נשווק פי 4, נביא דברים אחרים, לאו דווקא בכמות, אלא נזוז, נסתכל על דברים מזווית אחרת, נגוון, אבל בתכלס זה בידיים שלנו, אין אף אחד אחר שאחראי לתנועה בעסק שלנו. אתמול דיברתי עם לקוחה, אמרה לי, עם החשבון בנק, מה שאמרתי קודם, שהוא במצוקה, איתותי מצוקה, ושהקמפיין קצת פחות עובד. אמרתי לה, אוקיי, איך לפני? אם אין קמפיין, אז איך מגיעים אלייך לקוחות? היא אומרת לי, שיווק פה לאוזן. ואמרתי לה, אוקיי, יש הדרכה של שיווק פה לאוזן, יש שם צ'קליסט, 10 דברים שצריך לעשות, לכי, תעשי, זה בידיים שלך. סבבה, אז איזה זכות זאת לדעת שזה בידיים שלנו. ברוך השם, טפו טפו טפו, בריאים, שייתן לנו את הכוחות לעבוד, ואם זה בידיים שלי, זה נותן לי את הביטחון, שאף אחד לא, זה לא בשליטה של אף אחד אחר, ואני יכולה לעשות. להעז לעשות דברים שלא עשית, כמו שאמרתי קודם, סדנאות, הרצאות, כמו עכשיו זומים מפחידים, לא לפחד מלהתאכזב, כי אין הבטחות שזה יצליח, אף אחד לא, זה הקיץ של אביה, בסדר? זה לא אומר שאתה פרסמת, אז יבואו, לא, לא יכול להיות שיבואו ויכול להיות שלא יבואו, והכל בסדר, אתה באחריות שלך, בחוסן שלך. צריך להעז, לא שמישהו יחתום לך שזה יצליח, ולעבור דרך קירות. כן, הרבה פעמים שבו עם עצמכם, תחשבו מה הכי מפחיד אותי, מה הקיר שמונע ממני לזוז, שמה התשובה. אם הכי מפחיד אתכם סדנה, סדנה. אם הכי מפחיד אתכם לעשות אתר, כנראה שמה התשובה. כאילו, לעבור ממש דרך קירות, כי זה דמיוני. הקירות האלה לגמרי דמיוניים ובשליטה שלכם. עכשיו יש כמה לא. מה לא לעשות שנייה כדי לשמור על החוסן שלכם, כדי לשמור על ההוויה הזאת שאתם צריכים לבוא איתה לעסק שלכם. לא להתבלבל מהשפע. זה שיש לי גם פייסבוק, גם אינסטגרם, גם בלוג, גם טיק טוק, גם לינקדאין, גם יוטיוב וגם פינטרסט וגם אני לא יודעת עוד מה, ערוצי רדיו וטלוויזיה ושלטי חוצות, זה שיש לי את כל האופציות האלה לא צריך להכניס אותי לסחרור, לפחד, לחשש. בסך הכל תראו איזה יופי, אנחנו נמצאים בעידן שכל אחד מהערוצים האלה זה ערוץ רדיו שנתנו לנו במתנה, חינם אין כסף, אנחנו בסך הכל צריכים לעלות על הבמה, תחת מיקרופון, להגיד משהו מעניין ואנשים שומעים אותנו, ואיפה זה היה בעולם הזה לפני 10 שנים? לא היה קיים, אבל מה אנשים קורא להם היום? הם מתבלבלים מהשפע, אני כאן אבל אני לא כאן, אני כאן אבל אני לא כאן, אני לא עושה אינסטגרם אבל אין לי לינקדאין, אז מה? אז מה? אי אפשר להשתלט על הכל ביחד, אנחנו עסק של בן אדם אחד, רוב האנשים פה, אז זה שיש שפע זה מבורך, ואנחנו לא צריכים לא להילחץ מזה, לא להתבלבל מזה, לא לפגוע במה שאנחנו חושבים על עצמנו, בסדר? לא לקפוץ בין פרויקטים, אותו דבר. אחד אומר לך סרטונים זה הכי חשוב. אחד אומר לך לינקדאין זה מה שאתה צריך. אחד אומר לך בוא נתן למיטינג זה מה שצריך. נעשה לך כתבה בוויינט. תעשו לי טובה. צריך לשבת, לחשוב מה התוכנית פעולה שלי. איפה אני הולך, מה הדרך שהכי מתאימה לי, נוגה, לא שושנה, לא חנה, שיהיו בריאים, שיצליחו כולם. מה מתאים לי, איפה התפוחים הכי נמוכים בעץ שאני יכולה לקטוף, כי כל מה שאני בוחרת לעשות זה חתיכת פרויקט, גם נראה לכם שכן וגם נראה לכם שלא, בסוף זה פרויקט, להקים קהילה, זה פרויקט בסוף,
ואם אני עכשיו מקימה קהילה, אז אני לא יכולה להיות שאני גם מקימה פודקאסט עכשיו. אז מה הרצף הנכון? איפה התשומות שאני מסוגלת לתת, בסדר? לעשות איזשהו מינון, נכון? כי אם אני קופצת בין פרויקטים, פשוט בסוף מקבלת הרבה כלום ושום דבר. להתפתות להצעות שיווקיות מטריפות, אני רוצה לומר באמת שאפו על כל המשווקים האלה שיש להם את כל המערכות שמובילות אותנו לדפי נחיתה מטורפים, לקמפיינים, ואז דיבור, ואז את כל הדבר המדהים הזה, מדהים, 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 שאפו עליהם. אבל יש תחושה לפעמים שהלקוחות, אנשים שאני פוגשת, שאומרים להם 30,000 שקל, אנחנו מבטיחים לכם שא', ב', ג', ד', ושכבר בא לך, מרוב שהוא כתב את ההצעה השיווקית שלו כל כך טוב, בא לך לתת לו את הכסף די, אני רוצה עסק עובד, קח 30,000 שקל, קח 30,000 שקל, תביא לי עסק עובד. זה לא באמת עובד ככה, בסדר? אז לא להתפזר, לא להתבלבל על השפע הזה, גם שם להיות מאוד מאוד מחוברים לעצמכם, מה אתם מסוגלים להכיל, מה מתאים לכם, מה לא מתאים לכם, ולעשות בקצב שלכם, לכבד את הדרך שלכם. אין, תנו לו 30,000 שקל, תנו לו 50, תנו לו 150, אני לא מבטיחה לכם שיהיה לכם עסק עובד. בסוף זה תלוי רק בכם, הוא לא נשאר שם, נשאר אתה והעסק שלך, ואתה צריך להתמודד עם זה. אז בסוף אני רוצה להגיד לכם, לא לחפש קסמים. יש לי פעמים שאנשים אומרת לי, אוקיי, מה השיטה? מה אני צריכה לעשות? מה זה? אמרתי לך, חמודה, זה לא מתכון לעוגה. יש אותך, אני באה, אני לומדת אותך. את לומדת אותך. מה את רוצה? לאן את רוצה להגיע? אנחנו לא מחפשים פתרונות קסם. אנחנו לא רוצים להתאים את עצמנו לשיטות, תבניות של אחרים. אנחנו רוצים לצאת מתבניות שהכניסו אותנו לכל החיים. ובאמונה שלי, שני עסקים יכולים לעשות הפוך לגמרי. אחד ללכת על קהילות ואחד ללכת על כתבות בעיתון. לא יודעת מה. ולהצליח. מי אני שיגיד לך שזה לא יצליח בדרך שלך, כל עוד אתה מחובר לזה, כל עוד אתה על זה, על הדברים, אז זה יצליח לך. אז תראו מה דרווין אמר, כשהוא המציא את תורת האבולוציה, לא החזק שורד, גם לא האינטליגנטי ביותר, שורד מי שמצליח להסתגל לשינוי בדרך הטובה ביותר, ואני אוסיף מי שמתמיד. בסדר? אז להסתגל כל הזמן בינינו לבין עצמנו, בינינו מול הלקוחות שלנו, מול הצרכים המשתנים של הלקוחות שלנו, מול ההצעות בשוק החדשות, כל הזמן להיות בשליטה על מה קורה שם, אבל להיות מסונכרנים פנימה, להסתגל לשינוי, זה מה שאמרתי קודם, שמצד אחד יש לי אופי ומצד שני אני צריכה להחליף את כל האופי שלי, ולהתמיד, סבבה? שאלות עד פה? מישהו רוצה להגיד משהו על החוסן, על התפקידים שלו, על מה שהוא צריך להביא לעסק? נו, סבבה. אז מה לי חשוב כאילו שייעוץ עסקי יעשה לעסק שלכם, וזה לא שאני אומרת לכם שנוגה הכי טובה, נוגה לא הכי טובה, כל אחד יעשה מה שטוב לו, אבל אני רוצה שכשאתם באים לצרוך שירות מאיזשהו נותן שירות, אתם יודעים מה, זה גם לא חייב להיות יועץ עסקי, זה גם משווק דיגיטלי וזה גם פסיכולוג, בסדר? אני רוצה שהוא יקפיץ אתכם קומה. אז אם דיברנו על חיבור פנימי, צריך שבן אדם יתחבר אליכם, לא הפוך, יגיד לכם זה השיטה שלי ואתם תתחברו אליי, אלא שהוא יתחבר אליכם והוא יפצח יחד איתכם מה המשאבים שיש לכם, ואחד יש לו יותר זמן ואחד יש לו יותר כסף, אחד יש לו יותר חברים ואחד יש לו יותר שכנים ואחד יש לו מלא קולגות שהוא אסף בדרך שהם חברים שלו, ואחד יש לו קליקות וברנג'ות ואחד תותח בלינקדאין כי הוא עבד פעם בהייטק, אני לא יודעת, יש איזה שלם, יש איזה עוגה שלמה שאתם מגיעים אליה, ביום שאתם באים להוציא את העסק לפועל, אתם לא מתחילים מאפס. שבו תחשבו מה המשאבים שיש לכם, עם זה אתם תנצחו. להפוך סיפור חיים לבידול וייחודיות, אז יש לי ככה, יפעת המהממת, לקוחה שלי, מספרת, משתפת לי אותי על המסע חיים שלה, בסדר? אני חושבת שייעוץ עסקי צריך להבין אותך אם במסע חיים שלך, לא עכשיו סיפורים 4 שנים פסיכולוג, אבל ככה כן מקדישה
פגישה לפחות, להבין את התהליכים, את הדרך, כדי לראות את כל העוגה ולהציע מכלול. זאת אומרת, אני אנסה להיות יותר ברורה, אם מישהו למד CBT ו-NLP ונומרולוגיה ולמד רפלקסולוגיה וגם היה מורה לפיתוח קול, מה השלם? מה מחבר את הכל? מה אני, נוגה, לא משנה, הלקוחה, מביאה שהוא רק שלה, ותמיד, תמיד, תמיד יש שם איזשהו סיפור חיים, איזשהו כאב, המון פעמים, איזשהו משהו שאנחנו התגברנו עליו, שאנחנו רוצים להביא, ואז זה הופך את הבידול והייחודיות שלנו להרבה הרבה יותר אותנטי וממגנט לקוחות. ולדבר את זה, לדבר את הסיפור חיים, קודם כל להבין אותו, כן? יש פעמים שאתם באים עם העוגה הזאת, אבל אתם מתייחסים רק לחלק קטן, ואתם לא תמיד תופסים את כל הסיפור חיים הזה, איך הוא הערך המרכזי של העסק שלכם. אותו דבר, לעזור לך לראות אחרי השלם גדול מסכום חלקה. מלא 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 מגיעים אליי שהשיווק כאילו מאוס, תקשיבו, זה מאוס, לפעמים כל אחד וההתנגדויות שלו, יגיד קבוצת וואטסאפ לא מסוגל, עוד פייסבוק לא מסוגל, אינסטגרם לא מסוגל, אז לא, אם אני עכשיו, אם אתם הולכים לקבל ייעוץ עסקי, אז צריך שמישהו לא יגרום לכם לעשות את מה שנמאס לכם, מה שאתם לא מסוגלים. אני שנים לא יכולתי לשמוע על דיבור, אז לא עשיתי דיבור. אז יצירתיות ויציאה מתבניות. אני מצפה שאתם תהיו יצירתיים בשיווק שלכם. אל תעשו כמו כולם. בסדר? לא ליפול לדבר הזה של צריך. אנחנו לא צריכים כלום. אמרנו, אפשר להצליח בכל דרך. אם אני אותנטית, מחוברת, עולה על הבמה, אומרת משהו מעניין, ומשקיעה תשומות ואנרגיות, בסוף הקהל יבוא. ואני צריך שאני אעשה את זה ביצירתיות, בדרך שהיא מחוברת למי שאני, כדי שזה יקרה. בדרך שנעימה לי, ולא שאני ארגיש שאני מתאימה את עצמי לאחרים. אז מה עוד ייעוץ עסקי צריך לתת לכם? עידוד ודחיפה, כי גם מבוגרים צריכים מישהו שיאמין ביחד איתם, מישהו שרואה אותך מעבר לסיפורים שלך, הרבה פעמים בפגישות, אנשים באים, היא אומרת לי, מסבירה לי, ומסבירה לי, מסבירה לי, והיא מאמינה לעצמה, אמרת, אוקיי, אחלה סיפור, בואי נתקדם מהסיפור הזה, חרטה ברטה, אוקיי? אז לראות אותך, איפה אפשר להגמיש, איפה אפשר להקפיץ אותך לדבר הבא, גם כשאתה עוד לא ממש שלם ומאמין וברור לך עם עצמך, היועץ העסקי, המשווק, לא יודעת מי שנותן לכם שירות, הוא צריך לעזור לכם לעשות את הקפיצה הזאת. לבחור, וואי, אז כאילו אתם לא מבינים, אנשים באים, אתמול הייתי אה, וואי, לא יודעת איזה מפגש זה היה, ואז, עשינו נטוורקינג פה לפני שבוע שעבר, ואז היא אמרה שהיא מוכרת, לא משנה מה, אני לא אגלה, אבל היא עושה את זה גם לילדות, גם לנערות וגם לסבתות, היא עושה את זה גם בארגונים, גם לדתיות, גם לחילוניות, וגם מוכרת מארזים, אז כאילו בואו, כשאתם הולכים למישהו שמלווה אתכם, הוא צריך לעזור לכם לבחור. מירי פה, כל היום מתפזרת, השוטף שוטף אותה, ואומרת לה, אוקיי, מירי, מה המטרות שלנו? איך זה מתכנס? איך אנחנו אוספים את זה לכדי פוקוס שזה ישרת אותנו? כי יש המון דברים שמגיעים וככה מזיזים אותנו מאיפה מה שחשבנו. אז לבחור לפעמים לאנשים מאוד מאוד קשה. מאוד קשה, הנה דנית פה המהממת, רוצה גם ארגונים, גם פרטים, גם צעירות, גם זה, אז לבחור זה תהליך נורא נורא חשוב, וצריך להבין שאני בוחרת, אז אני בוחרת לרגע זה, זה לא גזירת גורל. גם כשאני קוראת לקהילה שלי בשם, אז קראתי לה בשם, ואחרי שנה אני משנה, או אחרי חצי שנה אני משנה. זה לא גזירת גורל, שום בחירה. זה מקל עליי לקבל את ההחלטה של הבחירה, וגם אם אני רוצה 3 ערוצים, זאת אומרת נגיד פרטיים וארגונים, סתם שיהיה לנו קל כרגע, או ילדות ומבוגרות, ללמד אותם לרקוד, אני אבסס קודם כל את הענף האחד הזה, נגיד רק ילדות, איפה שהתפוחים על העץ יותר נמוכים, קרובים, קלים, כי זה לא באמת קל, אז לפחות כאילו שזה יגיע יותר מהר,
ואחרי שהעסק שלי שם מבוסס, וכבר יש לי שם, ובניתי מוניטין, וכבר מגיעים אליי לבד, או שהתהליכים של השיווק שלי שם קורים די על הדרך במרכאות, אז אני אלך לפתח עוד ערוץ, עוד ענף, עוד חלק, עוד נישה בעסק שלי. בסדר? אז צריך לקבל החלטות על הקהל לבחור, על המוצרים לבחור, על התמחורים, תהליכים, וחבר'ה, איפה שתשימו את האנרגיות שלכם, שם הדברים יקרו, אבל אם לא תבחרו ותפזרו את כל, קצת, קצת, קצת לכולם, זה פחות עובד. חד משמעית פחות עובד. בקרה זה עוד משהו שאנחנו בתהליך עם יועץ עסקי או ביניכם לבין עצמכם, אפשר גם לבד. כל סוף חודש, כל סוף תקופה, כל הזמן שוטף, לבדוק הוצאות, הכנסות, לבדוק את המיקודים העסקיים שלכם, האם זה עדיין מתאים לשוק, האם המגמות השתנו, האם הלקוחות הצרכים שלהם השתנו, נכנסה מלחמה, מה קרה? כל הזמן אנחנו בודקים את התוצאות. הרי אנחנו אחראים על הפעולות, על התוצאות אנחנו לא אחראים, אבל התוצאות הן המדד שלי כדי לכוון אותי מחדש בפעולות שלי, בבחירות שלי, בהחלטות שלי, בסדר? אז אני לא אחראית על התוצאות, אני בוחנת אותן ולפיהן אני מחליטה את הפוקוס מחדש שלי, כל חודש, כל שנה, כל מה שצריך, תלוי בגודל של ההחלטה, וזה משהו שהרבה יותר קל לעשות אותו עם מישהו, אבל אם אתם מסוגלים לעשות לבד, אז מעולה. עוד משהו שאני בעד, שאתם לוקחים שירות ממישהו שנותן לכם איזשהו ליווי בעסק, לא משנה אם זה עסקי, שיווקי, מנטלי, whatever, זה שהוא יהיה בתוך הדברים, זאת אומרת שיהיה מעורב. עכשיו נתתי פה מלא דוגמאות, זה לא חייב שהוא יהיה מעורב בהכל, אבל או ממש שהוא יבין את המספרים, או שהוא, עם הלקוחות שלי לדוגמה, אתן דוגמאות, שיהיה לכם יותר קל, אם אני מחליטה לפתוח קבוצת וואטסאפ עם הלקוחות שלי, אז ברור שאני בתוך הקבוצה של הלקוחות, אני רוצה לראות, להיות מעורבת, לראות איך הן מגיבות לה, איך היא מתנהלת, כאילו להיות בתוך זה. יש כאלה שמעבירים את הדיוור לפני שהם שולחים לקהילה שלהם, יש כאלה שאומרים לי לא, אני צריך עזרה עם שיחות מכירה, זאת אומרת מישהו שנותן לכם שירות צריך להיות, אני אגיד במרכאות, לעבוד אצלכם. כאילו זה הוא לא יכול רק להפעיל אתכם ולנהל אתכם, הוא צריך ממש להיות יד ביד על העסק שלכם, בתוך הדברים, כדי לתת לכם תמיכה אמיתית, תמיכה שמקדמת אתכם. אז אם אני מסכמת ככה את כל הנושא הזה של מה ייעוץ אבל עסקי, נוגה, איך אני יודע שהוא שם? איך אתה יודע שהוא שם? רון, זאת רון אומרת, שואל. תן לי דוגמה. עם הלקוחות שלי פניתי פתחתי איתם ליועץ קבוצת... עסקי, אני יכול לומר לך שיש לי, עבדתי כבר עד היום עם שלושה, אני יכול לומר שכולם אכזבות אחד אחרי השנייה. כולם ערים לגבעות, תוצאות, שואף לאפס. עזוב את אה, התוצאות, תוצאות זה, הם לא אחראים לתוצאות. האם אתה הרגשת מה לא אחראי? בן אדם שממקדים ש... אותך? האם הרגשת שהם דוחפים אותך? האם הרגשת שהם עוזרים לך לבחור? האם הרגשת... אוקיי? לא, כן ולא, מה זה עוזרים? תראה, אני לוקח יועץ עסקי לא כדי להישאר באותו מקום. אני לא צריך את ה... סתם, רון אפשטיין לא צריך את הדחיפה המקצועית לעשות, הוא בן אדם יוזם ואין לו שום בעיה עם זה, בן אדם שיודע להישכב על הגדרות אם צריך, וזאת לא הנקודה. הנקודה היא שבסוף אתה לוקח יועץ עסקי כדי שיביא אותך למקום אחר, ואני אומר לך אני שאני... חושבת שהמשפט הזה הוא לא נכון. אתה, נכון, היועץ עסקי לא יכול לגרום לך להגיע למקום אחר, זה אתה, אוקיי? אתה, בסדר, אבל 99% זה איש מהאחריות, המקצוע, אז בשביל מה צריך אותו? אתה צודק, אבל 99% מהאחריות היא שלך. אני לא יכולה להפעיל אני לך לא לא את מדבר על הידיים, אחריות, לא את אני לא מדבר על אחריות, אני מדבר על זה שהיועץ העסקי, כל המהות שלו לתת לך עצות לעסק, לא? אז מזה הנה, הוא צריך, אני יועץ אומרת עסקי, לך מה הוא צריך, אני אומרת לך מה אני חושבת, שנייה, חוסן נפשי רון, זה לא יועץ עסקי. אני אמרתי חוסן נפשי זה שלך, לא שלו, הוא צריך להיות מעורב מבחינתי, רגע, זה הפוך, רגע,
צריך להיות מעורב, הוא צריך לעשות איתך בקרה לתוצאות, הוא צריך לעזור לך לבחור, הוא צריך לדרבן אותך להעז לעשות דברים שלא עשית, הוא צריך הכל להוציא אותך טוב, מתבניות, מה? הכל טוב, כל הדברים האלה נגיד שהוא עושה. אם זה לא מביא תוצאות, אז מה? אז עוד פעם צריך לבדוק מה מדייקים, מה מתקנים, האם יש הוא בעיה במוצר, מדייק, הוא האם יש בעיה מנסה, הוא אומר בקהל. תעשה את זה, תעשה אחרת. כמו שאמרת, יש לך ערוץ שאתה מוכן להשתתף ולא, יש ערוצים שלא מוכן. למשל, אמרתי, טיק טוק לא מתאים לי, לא מתאים לי לעלות שטויות כל 2 דקות כדי שאני אראה ברשת. פייסבוק כן, אתר כן, ועד התוצאה הסופית, אתה אומר, רגע, מבחן התוצאה, אני אחרי שנה צריך להיות במקום אחר, לקוח שלך, שאלת עכשיו מנופה, אחרי שנה לא צריך להיות ברור במקום אחר, שכן, אבל כמה אני אחראית לתוצאות שלו, תבין. אם הוא בסוף עשה את זה, כל... לא, שנייה, שנייה, רון, בסוף זה את האנרגיה נהנית שלו, פה. זה התדר שלו, זה האמונה שלו, זה האמביציה שלו, זה כל הכל, כך הכל, הרבה אתם דברים מיושרים שזה פיקס, באחריות שלו. אתם מיושרים פיקס, הוא עושה בדיוק מה שאת רוצה, אפילו אני יותר לא, ממה שאת לא, זה בדיוק ההפך. אין רוצה. מצב שלקוח שלי עושה מה שאני רוצה. לא, באמת, לא, את אומרת יש בקרה, יש פה, יש שם, אז מה? אין מצב שהלקוח אז עושה מה שאני רוצה. אני צריכה להבין, לפחות איך שאני רואה את הדברים, אני כעסקית צריכה להבין מה מתאים לו. אני לא רוצה שהוא יעשה כמו נוגה. הוא לא יכול מעולה. לעשות כמו נוגה. מה מתאים לו? איך אנחנו בוחרים דברים שעובדים בשבילו? איפה הוא מצליח להיות בתשוקה כשהאורות, העיניים נפתחות לו? להקשיב לניואנסים האלה שקורים שם. לפצח את זה ביחד, אז אוקיי? אני אומר לך שאני עדיין לא מצאתי את בסדר? המתכון, לצורך העניין, רגע, אין מתכון, אבל זה בדיוק, רון, תראה איך רגע, אתה את לא בתוך הקשבת, תבניות. את לא הקשבת, אין מתכון. את לא הקשבת לסוף המשפט. נו, אני לא מצאתי עדיין את המתכון כדי לבחור את היועץ העסקי שיביא אותי למקום אחר. רגע, לפני שאת מתנפלת עליי. והנקודה היא שבסוף כשבוחנים אותי בתור יועץ משכנתאות מאוד קל לבחון אותי. זה נבחן במספרים, זה נבחן בתוצאה, זה נבחן ביחס לשוק. יודעים בדיוק מה רון שווה, מי עושה כי את בשביל... העבודה עבור הלקוח שלך כיועץ משכנתאות? מי עושה את העבודה עבור הלקוח שלך? הולך לבנק, מברר, מביא ריביות, ואומר ללקוח בסוף תחתום. כמובן שאני, אתה, נכון, כמובן. היועץ העסקי לא יכול לעשות את זה במקומך. הוא לא כותב במקומך לא, את אבל הפרטים, הוא היסוד לא מייצג, שלו, לא תהיה, רון, תהיה בהקשבה רגע. הוא לא עושה את העבודה במקומך, ולכן הוא לא יכול להעביר לגרום לאנרגיה שלך להיות גבוהה, לגרום לך להיות באמונה, הוא לא יכול, זה לא אותה רמת השפעה. הבנת אותי? אם אתה לא. 90-10, אז אני, אז אני, ב-50% אז לפי מה שאת אומרת לא צריך יועץ. לא צריך אף יועץ, בן אחד לא אדם, מה זה חייבים. הוא לא יכול להביא אותך? אם הוא לא יכול להביא אותך למקום שהוא מכוון לשם, אז מה קודם כל התפקיד שלו? המשפט הזה בעייתי מיסודו, הוא לא יכול להביא אותי, אף אחד לא יכול להביא אותי לשום מקום, אני חייבת להביא את עצמי, אוקיי? למה? אם הוא עושה, את בונה לו תהליך, והוא עושה את התהליך, ואת מבסוטית מהתהליך, והוא אחד לאחד עם התהליך שאת מכוונת אותו, בסדר? יש יש כל שני כך הרבה, קונספטים יש כל בבועה. כך הרבה סתירות במה שאתה אומר למה שאני למה מאמינה, סתירות? כי באמת, אני לא מאמינה שהוא צריך לעשות מה שאני אומרת, כאילו מראש, הבנת? אני לא, מאמינה שאני מה, צריכה אז להתחבר מה לדרך היועץ? שלו. איפה העצה פה? יועץ, כל המילה של יועץ, הסברתי, ואני אסביר, אני אגיד לך עוד פעם, לא, המעורבות, לא, אני אומרת ואנחנו נתקדם, בסדר? טוב, המעורבות. תתקדמי. אם אני בתוך כתיבת הנהלים שלו כותבת לו את המסמכים, מנתחת לו את המספרים, משתתפת איתו בסדנאות, עוזרת לו במיילים, מפתחת איתו את המוצרים, אני חד משמעית 200% בתוך העסק שלו, ובוחנת אותו מבחוץ איך הוא מתנהל. אם אני יושבת איתו, גורמת לו לשבת על המספרים, לקבל החלטות שקשה לקבל אותם לבד, להבין, לפצח את הצורך של הלקוחות, כי קשה לך לפצח את הצורך של הלקוחות שלך, ועוזרת לו עם הפוקוס ביום יום, אוקיי? אוספת אותו כל הזמן, עוזרת לו לבחור מה שצריך לעשות, דוחפת, מעודדת וגורמת לו להיות יצירתי ושונה, שדומה רק לעצמו, לא לאף אחד ולא לנוגה, הוא לא צריך לפעול כמו שנוגה חושבת, ועוזרת לו למצוא את הפיצוח של האותנטיות שלו. מפה צריך עוד פעם את התהליך של התוצאות, לבדוק ולראות אם זה עובד ולהתקדם.
סבבה? אני לא יכולה לגרום לעסק שלך, אני בסוף לא כותב, אני לא שם, אני לא בפרונט, כמו שאתה עושה עבור הלקוח שלך כיועץ משכנתאות, אתה עושה את העבודה, פה זה לא אותו דבר. בואו נתקדם, ומקסימום נדבר אחר כך. אה, מה אמרתי שהפוקוס פה בהדרכה? להחזיר אתכם לעצמכם, להבין כמה אתם מיוחדים, שונים, אחרים, להתאים את העסק שלכם אליכם ולצאת מתבניות, אוקיי? אז אני אומרת ששיווק ומסרים מדויקים זה הבידול והייחודיות שלך, כשאתה יודע לסנכרן בין הבידול והייחודיות שלך לבין הצורך של הלקוחות שבחרת. שיווק זה רק הגשר. כשאתה ואתה מבין את הלקוח שלך ככה לעומק, זהו, מפה המסרים שלך יהיו מדויקים. אסטרטגיה ותוכנית פעולה, עוד פעם, אתה אומר כשהבנק עושה אסטרטגיה הוא אומר במה אני טוב ומה אני לא טוב, איפה אני יותר חזק, איפה אני פחות חזק, אוקיי? מה החוזקות, חולשות, חסרונות, הכי פשוט בעולם, אוקיי? יחד עם זה אני מכיר את הלקוחות שלי לעומק, מבין את המגמות שלהם, מבין את הצרכים שלהם, מבין את ההתפתחות שלהם, מבין איפה אני מול השוק, זה כבר בונה לי את כל האסטרטגיה ואת התוכנית פעולה. ואני כן רוצה לתת לכם כל מיני דוגמאות של דברים שמגיעים אליי לקליניקה, ואתם גם מוזמנים להביא משלכם. סתם נתתי פה שמות ותפקידים, אבל זה באמת תקף לכל דבר. אני בסך הכל רוצה לעשות את מה שאני הכי אוהבת, למה אני צריכה להתעסק כל היום בשיווק? אז יש פה כאילו איך היא באה אומרת לי את זה ואני אומרת לה חמודה את עסוקה באגו שלך ועסוקה בפחדים שלך וכל הסלט הזה מתווכח עם המציאות. לעסק יש צרכים משל עצמו, תחשבו על תינוק שהבאתם לעולם, התינוק רוצה לאכול בשתיים בלילה, לא בא לכם אבל זה מה יש, אוקיי? אז אנחנו הבאנו עסק לעולם ואנחנו צריכים לעשות את מה שהוא צריך. נעשה את זה בצורה אותנטית, בצורה שנעימה לנו, נוחה לנו, מתאימה לנו, אבל נעשה את זה ולא נתווכח עם המציאות. יש פה איזה מנהלת חדר כושר שאמרה שלכל המתחרים שלה בסביבה יש גם ציוד הרבה יותר טוב וגם מחירים הרבה יותר זולים. באמת לי, נוגה, תקשיבי, אני לא יכולה להתחרות בזה. אוקיי, אז אנחנו לא מתחרים במישהו אחר, ברגע שאנחנו מוציאים את האחרים מהמשוואה, ואנחנו מתכנסים פנימה, אנחנו מנסים להבין, לפצח מה מיוחד בנו שאין להם סיכוי להיות טובים כמונו, וזה במקרה היה חדר כושר שכונתי, עם אווירה נעימה כזאת, וממש סוג של במרכאות משפחה, וזה היה השיווק שעשינו, בסדר? אנחנו מתמקדים במה שאנחנו כן הכי טובים. זו הדוגמה שנתתי קודם, שהיא רוצה גם קבוצות, גם ילדים, גם דתיות, גם בארגונים, וגם שיהיה הכי זול, אז ככה אי אפשר להתחיל, אנחנו חייבים לבחור, להתניע, לבסס, ואז להתקדם לשלב הבא. גם על זה דיברנו כבר, להגביר, אם אין לידים, אם כל דבר שלא, התוצאות לא טובות לנו, פשוט להגביר. מישהי אומרת לי, באמת זה ציטוט, עוד פעם אחת מישהו יגיד לי משפך שיווקי, אני יורה בו, אני לא רוצה לעשות קבוצת וואטסאפ כמו כולם, אז אני רוצה להגיד לכם פה חד וחלק, שזה לא משנה מה תעשו ומה תגידו, זאת אומרת, אם תעשו וואטסאפ או לא תעשו וואטסאפ, תעשו וובינר או לא תעשו וובינר, כי בסוף הלקוחות נמשכים בכלל לאנרגיה שלכם, אוקיי? זה מה כל מה שתזכרו מההדרכה הזאת פה, זה בסוף את האנרגיה, ולזה הם נמשכים. ואם אתם תעשו קבוצת וואטסאפ עם פרצוף כזה של מלפפון חמוץ, אל תעשו. זה לא יעבוד. תעשו רק משהו מתוך תשוקה, מתוך הליבה בתוככם. מנכ"ל סטארט-אפ שדיבר איתי השבוע אמר לי התוכנה שלנו הכי טובה, הוא התחיל לספר סיפורים מפה לירח, והוא בכלל לא הבין באיזה שפה השוק שלו מדבר ומה השוק צריך ממנו, היה לו שם מלא מלא ברקסים, אז כל הזמן פוקוס על הלקוח שלכם, לא מה טוב בכם, כאילו גם, אבל לא רק מה טוב בכם, אלא מה הם צריכים ממני, ואיך אני יכול לתת להם את מה שהם צריכים ממני. יש לי לקוחה שהתעסקת בטראומה מינית, ואז היא באה אליי לאיזה פגישה, והיא מתעקשת איתי, אומרת לי, אבל קרן, אבל הוא כתב פוסט, אמר, יש לי קבוצה,
מי רוצה? כולם כתבו אני, והתמלאה לו הקבוצה. אוקיי, היא עשתה את זה בסוף, כי זה מה שהיא רצתה. זה לא עבד כמובן. מה אפשר לכתוב על טראומה מינית? מי עברה טראומה מינית והרבה לה להיות בקבוצה? איזה בן אדם יגיד אני, כאילו? אז פה התאמה ללקוח שלך, בסוף היא כתבה משהו אחר, וכן הצטרפו, והצטרפו רק 20 ולא 200. אבל אמרת לה, תגידי, תראי איזה יופי, 20 נשים שהעזו בכלל לשים את עצמם במקום יחד עם אחרים, זה כאילו, וואו, זה 20, זה כיתה שלמה, זה מדהים, כאילו, אז לא למדוד את עצמכם מול אחרים, זה מה שאני רוצה שיהיה לכם פה בדוגמה. ואתמול בחור אמר לי, כשאני ארגיש שלם עם עצמי, אז אני אעז לפרסם ולפתח מוצרים כמו שאני חולם. אז חמודים, אני רוצה להגיד לכם פה, חותמת לכם חד וחלק, בחיים אתם לא תרגישו שלמים עם עצמכם, ורשמתי הפוך, גוטה הפוך, קודם אתם עושים, ואחרי זה אתם מתחילים להרגיש כאילו תנועה, אז הסדנה הראשונה תהיה מאפנה, והשנייה תהיה בינונית, והשלישית תהיה זה, אנחנו עושים את הראשון כדי להגיע את השני, בסדר? פשוט תעשו, לא לחכות, לא לתת למחשבות, לקירות, לחומות, לעצור את מה שאנחנו רוצים להגיע אליו. זהו, זה הסוף של ההרצאה, וזאת עניתי אני, וזה מה שחשוב לי, שאתם תקבלו בייעוץ עסקי, שתדעו מה באחריות שלכם להגיע איתו לשולחן, ואיך אנחנו מביאים את החוסן הזה, ואיך אנחנו מתחברים לעצמנו, ואיך אנחנו מתחברים לקהל שלנו, ומייצרים איזה שיווק שהוא בסך הכל הגשר, גם בלי משפחים מטורפים, ואני מספרת לכם שיש לי תוכנית שמתחילה בינואר, אה, ש... בגדול, תכלס עושים אותו הדבר, אנחנו עושים פגישות אישיות, אני לא מאמינה בעבודה קבוצתית שמקדמת אתכם כל הזמן, אבל אני כן רוצה לתת את הכוח, את הערך שיש גם לאישי וגם לקבוצתי, אז פיתחתי איזה משהו מיוחד, ומי שרוצה לשמוע שידבר איתי, וזהו, אני אשמח לשמוע אתכם ושאלות ובכיף. דברו איתי, פתחו מיקרופונים, חי, הרגתם אותי, גם מצוננת, גם את צריכה לדבר כל כך הרבה. אז אני רוצה לחזק את ידייך. קודם כל, אני נהנית מהעוצמה שלך ומהדרך שאת מובילה, ואפילו שאת מקוררת, ואפילו שאת מרגישה לא משהו, את מצליחה לאסוף את עצמך ולהביא אנרגיה מאוד מאוד של בעד הלקוחות, אז קודם כל שאפו ענק. ואני אוהבת את הנקודת מבט שלך, שאנחנו לא צריכים להיות, כאילו לעשות מה שהיועץ אומר, אלא להתחבר אלינו, ומתוך זה להמריא, ומתוך זה לצמוח. בהבנה שלי ושאפו, הוא צריך לעבוד אצלכם, לא אתם אצלו. בסדר? כן, ממש ככה. כן. אז קודם כל, הרבה בריאות וכל הכבוד. תודה, מאמי. יאיר, מה אתה אומר? לא, תוציא מהמיוט. רוצה להגיד לנו? הנה. יאיר? אהלן, אהלן, בוקר. מה קורה? בסדר, מה שלומך? טוב, מה לקחת? איך היה? מה אומר? היה מעניין מאוד. אני יודע, אני גם בעברי הייתי קצת איזה שנה וחצי יועץ עסקי, אני יודע שבאמת מה שנקרא, בעל העסק צריך מאוד להיות שותף לתהליך, ומאוד חשוב ליישם את מה שצריך. מבחינת אחריות, מה שקודם היה כזה דיון קטן, זה, בוא נגיד זה 80% על בעל העסק ו20% על היועץ, זה הפרטו. נכון. כי יכול ספציפית להיות, אליו זה באמת שונה לגמרי, כי כשאתה יועץ משכנתאות, אתה עושה את העבודה עבור הלקוח, והוא בסוף בא לחתום, זה לא אותו עולם. כן. היועץ הוא גם מעבר לייעוץ, הוא צריך להיות קואוצ'ר. זה דבר שיש אצלך, ראיתי בשיחה איתך, שזה וואו, האנרגיה שאת מביאה. להוריד חומות. אני מספיק כן. סגרו עליי כל החומות, פשוט היום אני מסתכלת על הקיר, אומרת לו, אני ואתה תמות.
אז שאפו, שאפו. תודה, תודה רבה, ותודה שהגעת, כיף לראות אותך. עוד מישהו? שיפתח מצלמה, דפנה, ליאת, עילית, אתי, ג'סיקה, מי זו ג'סיקה? אני לא מכירה ג'סיקה. היי, אני מתנצלת שאני בלי מצלמה. אני מכירה לא מזמן את הקבוצה שלך ומאוד שמחה להכיר. אין ספק שאת נותנת הרבה השראה. יש לי עסק כבר 20 שנה, אני עצמאית מעל 20 שנה, עסק ארוחת בוקר, סלסלות פיקניק, לאנצ'בוקס, ובשנה האחרונה עשיתי שינוי משמעותי ואני למדתי פוטותרפיה, ולפני ממש חודש קפצתי למים והתחלתי לפרסם ודף עסקי ופוסטים, וזה מרגש אותי ברמות, מאוד מתחברת לכל מה שאמרת, וזה לגמרי אחריות שלי, ואני מסיפור חיים אישי משתדלת ומכוונת רק לאותנטיות, וזה לא פשוט לא להסתכל מסביב מה אחרים עושים, אבל אני, כמו עם הסוסים, אני שמה את המכסה הזה בעיניים, מסתכלת קדימה, והמבט יוצא כאילו מהלב החוצה, ואני, בדיוק. זה מה כן שמבט, להסתכל בחוץ, אבל עדיין לפעול כאילו, אבל לא מבפנים. להיות מושפעת ממה שאחרים עושים, כאילו להיות מחוברת לא, זה גם לעצמי. לא אמיתי, אנשים חושבים שהדשא של השכן ירוק. הוא לא, חרטה ברטה, בואו, אני אספר לכם שלא. גם אם הוא ירוק, יש לי ירוק אחר. יפה, יש לי אז יותר, באמת. כל מאוד אחד עם החבילה מחזק, שלו. מאוד חיזקת את הדרך שלי, אז ממש תודה. איזה כיף, כיף, כיף להכיר. תודה, גם אתכם. באהבה. כרמית, אורית, עוד מישהו רוצה להגיד לנו משהו? לשאול, להתייעץ, נער, קבל ניעור. טוב, אהובים. מירי, את איתנו? כדור הארץ קורא למירי. עובדת שם. יאללה חברים, תודה רבה, בוקר מקסים, לכו תנו בראש, תקומו, תהיו, וזהו, תעדכנו, באהבה. ביי.